שלום וברכה, צופים יקרים. בפרשת השבוע אנחנו נקרא את העניין של הפגישה של יעקב ועשיו. יעקב אבינו הולך לקראת עשיו, הוא מתכונן לתפילה דורון ומלחמה. כתוב שם בפסוק, מנחה ישלוחה לעשיו. מסופר בהקשר הזה על איזה בבא אחד שהיה מפורסם גדול, שהוא מגלה עתידות ויודע הכל. ודאי שבמקום כזה כולם נוערים אחריו ובאים, הוא מספר להם סיפורים פה עד אחר כך. היה מלך אחד ששמע עליו, הוא אמר, לכו תבדקו אותו, האם באמת הוא נאמן או שקרן, יודע משהו. שלח כמה אנשים חכמים וראו שהוא שקרן, לא יודע כלום. אמר, אני אטפל בו, אני שונא אנשים שקרנים, מה הוא עושה כסף על אנשים, לא מתבייש, אני אראה לו מה זה. שלח אליו מישהו שיקרא אותו אליו, מחר בשעה 2 בצהריים יבוא אליו לארמון. לפני כן, המלך הכין בקצה הארמון איזה אחד עם חצב הקשת, מיומן, מהחיילים של המלך שיעמוד בפינה, ואיך שאותו אחד נכנס, והמלך אחרי כמה דקות יסמן לו ככה, הוא יוריד אותו וזהו, יגבור את הסיפור שלו. אותו מגלה עתידות מגיע אל המלך, נכנס אליו, שלום אדוני המלך, מה זכיתי לבוא אל המלך? המלך אומר לו, שלום עליכם, שמעתי שאתה מגלה עתידות, יודע הכל, יש לי שאלה אחת. בשמחה, אדוני המלך, מה אפשר לעשות? אומר לו, רציתי לדעת מתי אתה תלך מן העולם. אמר לו, אני אגיד לך, אדוני המלך, זו תשובה שאף אחד לא יודע מתי אדם ילך מן העולם. אבל מה שאני בטוח יודע, שבאותו יום שהוא אותו אחד מגלה עתידות ילך מן העולם, זה יהיה 3 ימים לפני שהמלך ילך מן העולם. ככה אני יודע. המלך שמע את זה, הוא לא היה פרייר, הביא לו את זה מאחורה, הבין שהמלך מדכא לו, רוצה להרוג אותו. אותו רגע שם עליו משמר מלכות שאף אחד לא יתקרב אליו. למה? כי ברגע שהוא ילך, הוא יודע 3 ימים אחרי שהוא הולך. אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, שלכל אחד ואחד מאיתנו יש את העשיו שבו ואת היעקב שבו. יעקב זה היצר הטוב, עשיו זה היצר הרע. וכל דבר שאנחנו לפני שאנחנו הולכים לעשות, יש לנו מלחמה. לעשות או לעשות. אם זה מעשה רע, בוודאי שאנחנו רצים מיד. אבל אם זה מעשה טוב, ישר אנחנו מתחילים, לא עכשיו, מחר, נראה, יותר מאוחר. עזוב. יעקב אבינו, זה היצר טוב שמוליך אותנו. אומר רבי יצחק מברדיצ'וב, אדם נמצא בבוקר, רוצה לקום, אני רוצה לקום בנצח, חמה להתפלל. מצלצל השעון ב-5, הוא שומע את הצלצול, היצר, מה אתה נורמלי? תראה איזה גשם בחוץ, עזוב אותך. תשען עוד קצת. אומר, אתה צריך להגיד לו, מנחה היא שלוחה לעשיו. מה זאת אומרת? לא. אתה אומר עכשיו ליצר, אני לא הולך להתפלל, אני קם עכשיו להכין לעצמי איזה שוקו חם, היא מקופלת ליד ואיזה הוגה טובה, ככה כמו שצריך, אחר כך אני אחזור לישון. אותו רגע רצה הרי יעזוב אותך. לא ייגע בך, אגיד לך, לך, ואתה, תערוץ לבית הכנסת. זה אם מנחה היא שלוחה לעשיו. כל יצר הרע שיש לך, כל עשיו כזה שבא עכשיו להציק לך בדרך למעשה טוב, אתה תיקח את זה כביכול לטובת היצר הרע. לא, חס ושלום, מה פתאום אני אלך לשם לשיעור תורה? אני נוסע רגע לקנות לי איזה כמה מטעמים בדרך, לשבת עם חבר 5 דקות, ומשם אתה כביכול נוסע, והופ, ברגע שהיצר עזב אותך, אתה עכשיו פנוי ללכת לשיעור תורה, לקום לתפילה, לעשות חסד. זה היסוד הגדול שלנו. הרצון שנזכה בעזרת השם, תמיד להילחם, ובעורמה ללכת מול עצת היצר ולנצח אותו בדרכי אבותינו הקדושים, אמן, כן ירצון, שבת שלום ומבורך.